ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, את השיעור הזה, ברוך השם, זכיתי לשמוע, לקרוא, לראות, וגם מהחיים, ממה שנעשה ביום-יום, ממה שאתה שומע מהדור שלנו, ש... יש לו הרבה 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 נפילות, הרבה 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 שאלות, במיוחד על עניין התשובה, על העניין של מה זה תשובה, איך עושים תשובה, למי מועילה התשובה, למי לא מועילה התשובה, מה הכוח של התשובה, מי אין לו סיכוי לתשובה, מי הדלת סגורה בפניו לתשובה, אנשים שהתייאשו מהתשובה, אנשים שקשה להם לחזור בתשובה, אנשים שרוצים, לא יכולים, יש כאלה יכולים, לא רוצים. אני בסדרת שיעורים שפותח אותה כאן, אצלכם בעיר מול קהל ששומר תורה, מסורת, קיים את המצוות רובו. דווקא מולכם, קהל של כמוני כמוכם, שאולי חושבים שלפעמים יש איזשהו די לתשובה, או אי אפשר יותר ממנה, או שקשה מכאן והלאה. אז אני פה, דווקא פה, ככה ביקש ממני, מזמין הערב, אליה. שאלתי אותו, איזה שיעור אתה רוצה היום? יש לי כמה שיעורים שהכנתי, אבל בחרנו דווקא בשיעור הזה, דווקא במקום הזה, זה יהיה תחילת נושא מסוים, שיהיה מחולק לכמה שיעורים. פה אני אתחיל קודם כל באלף בית של המילה תשובה. מה זו תשובה? למה היא נקראת תשובה? מאיזה שורש המילה זה תשובה? ואת כל יתר השאלות שכמובן יהיו לקהל אחרי השיעור שיצא, כרגע הוא משודר בלייב לכל העולם, אם יהיו שאלות הם מוזמנים לפנות, לשאול, ועם הזמן ניקח את השאלות ונעשה איתם עוד שיעורים, נביא עליהם עוד תשובות, עד שכולנו כאיש אחד בלב אחד, שבת אחים גם יחד, נזכה לשוב בתשובה, כי אין דבר שהקדוש ברוך הוא רוצה יותר או רוצה בכלל, אלא רוצה בלבד. זה ערך התשובה. אנחנו יודעים שלעם ישראל יש שלוש תפילות ביום, ובכל תפילה ותפילה אנחנו אומרים בפינו, בלחש, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הרוצה בתשובה. השם מעיד, יש דבר שאני רוצה מעם ישראל, זה שובו בנים שובבים. שובו אליי, שובו, ואשובה אליכם. אנשים אומרים, אני גדלתי בבני ברק, אני הייתי בישיבי, אני יו-יו, ואני יודע, ואני... תשובה זה לא לחילונים, תשובה זה לא לחרדים, תשובה זה לכל יהודי ויהודי שחי בחיים. אנחנו לא אחד מארבע שלא חתום מעולם. אנחנו לא קילב בין אביגיל ודוד, אנחנו לא אמרם אבי משה, אנחנו לא ישי, אבי דוד, אנחנו גם לא בנימין בן יעקב, אנחנו נופלים, אנחנו קמים, אנחנו נופלים ושוב קמים, ולצערי שוב נופלים, ואנחנו תמיד צריכים לדעת שבסוף אנחנו קמים ולא מפסיקים ללכת בדרך הקדוש ברוך הוא. אז באמת ככה, לתחילת הנושא הזה שהוא מורכב, הוא מעניין, הוא נושא שאני מאוד מאוד התחזקתי, אני מאוד מאוד מתחזק ממנו, אני רק מגלה כמה תשובה צריך לעשות, אני גם לומד איך עושים תשובה, אני אגיד לכם את זה שאני עוד לא יודע טיפה אחת בים, אפילו לא טיפה, מכל מה שקשור לעניין התשובה והתורה, אבל מה שאני כן לומד ויודע ולמדתי גם היום, דברים שלא חלמתי שהם ניתנים בחיים שלנו, שהחיים האלה הרי עוברים כמו חלום, ימי שנותנו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, והזמן הזה טס ועובר בשנייה. אז אומרים רבותינו, ודרך אגב, אין הלכות תשובה.
אין מרן בית יוסף הלכות תשובה, אין לנו שולחן ערוך הלכות תשובה, ויש לנו רמב״ם הלכות תשובה, שלא כולם מבינים את זה. יש הרבה ספרים היום ברוך השם שמפרשים את זה, ויש ביורים על זה, אבל לא כולם מבינים את הרמב״ם. חשוב מאוד ללמוד את הרמב״ם עם תלמיד חכם, ירא שמיים. ואתה יודע, לפעמים אתה יושב עם אנשים שחוזרים בתשובה או חזרו בתשובה, ואתה מבין שהחזרה בתשובה זה דבר מאוד מאוד מורכב. מעבר למורכב, זו מתנה מאוד גדולה. אז מה זה חוזר בתשובה? מה זה בעל תשובה? זה מתחלק לשלושה דברים. יש את אלה שחוזרים בתשובה מהפן החיצוני. מה זה פן החיצוני? שומר שבת, כי הוא לא שמר שבת. אז היום הוא שומר שבת, זה התשובה שלו. פעם הוא לא הניח תפילין, אז היום הוא מניח תפילין. אז זה התשובה שלו. פעם הוא ואשתו לא שמרו נידה, אז היום הם קיבלו עצמם שמירת נגיעה וטהרה, אז זה התשובה שלו. זאת אומרת, יש תשובה נאמבר 1, שזה, אני חוזר בתשובה ואני משנה את החיצוניות. זאת אומרת, פעם הייתי הולך למקומות מעורבבים, היום אני כבר לא. פעם הייתי עושה דברים אסורים, שהתורה לא מרשה, היום אני כבר לא. וכאלה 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 דברים. זה רוב החוזרים בתשובה כאלה. הוא משנה את הבגדים שלו בדרך כלל שחור לבן, הוא שם כיפה, הוא לא הולך למקומות ים פתוח עם בנים בנות, הוא שינה את עצמו מבחינה חיצונית, רוב החוזרים בתשובה כאלה. יש את המספר 2 בחוזרים בתשובה, שזה פחות יש כאלה. וזה החוזרים בתשובה שמתקנים את המידות שלהם. זה חוזר בתשובה שהוא כבר מוריד את רמת הכעס, זאת אומרת, הוא לא לגמרי ביטל, הוא מתפלל לבטל, אבל הוא פחות כעסן. אחד שהיה קמצן, הוא פחות קמצן. אחד שהיה לו קשה להוציא כסף מהכיס ולתת לאחרים, הוא עובד על מידת המעשרות והצדקות שלו. אדם שהיה תאב לנשים, אז הוא עובד על תאוות הנשים שלו. זאת אומרת, זה הרוב שברוב שברוב של התשובה. מה זו תשובה? זה שינוי המעשים של האדם. לאו דווקא חיצוניים, אלא פנימיים. ואתה מוצא שבחוזרים בתשובה, לצערי, ואני לא רוצה לקטרג על חוזרים בתשובה, גם אני חוזר בתשובה יום-יום, והלוואי אני אחזור בתשובה. אבל ככה, אתה רואה הרבה אנשים חוזרים בתשובה, והוא נשאר לו אותו פה, אותם מידות, אותם דברים, אותם חשקים, אותם רצונות, ושום דבר בעצם לא השתנה. זהו, אתה רואה אותה, אותה גברת, פשינוי אדרת. זאת אומרת, היא חזרה בתשובה, יש לה חצאית, יש לה נעלי בובה, יש לה גרביון, יש לה גם כיסוי ראש. ויש לה גם חולצה לא צמודה, והיא לא נכנסת לאירוע מעורב, אפילו זה של אחותה. אבל אם היא פותחת הפה, זה אותו פה שהיה לה. החשקים שיש לה, זה אותם חשקים שהיו לה. זאת אומרת, חוזרת בתשובה מספר 1, חיצוני, רוב החוזרים. היא לא מאלה שעובדים על מספר 2, שזה מעט מהחוזרים, וזה הרוב והעיקר שבחיים. ויש את מספר 3, שזה אלה ששינו חיצונית, שינו את הפנימיות ומשנים, אבל הם בגדר מבקש השם. דרגה גבוהה, לא קלה, אבל הם בדרג, הם בדרגה הכי גבוהה של חוזרים בתשובה. הם בעצם מה שנקרא בתורה בעלי תשובה. הוא הבעלים על התשובה שלו. הוא כבש את היצר שלו. הוא עבד על המידות שלו, והוא לא ויתר על התורה והמצוות והאלוקים שלו. רבותיי, אם מישהו פה מתיימר מתישהו לקרוא חוזר בתשובה באמת, אל תתביישו בזה. כי חוזר בתשובה באמת זה, שימו לב למילה, באמת. זה בעצם השיעור שלנו. יש חוזרים בתשובה. ויש חוזרים בתשובה באמת. הבאמת זה מילה מאוד קשה, קשה ליישם אותה, אבל שתבינו, מי שחוזר בתשובה באמת, הוא מגיע לרמה של אהבת השם.
כי בחזרה בתשובה באמת, אי אפשר להיות באמת בלי לאהוב את השם באמת. ומי שאוהב את השם באמת, גמרא מסכת יומא, שאפילו זדונות, אפילו העבירות שלו, אפילו העוונות שלו, אפילו הפשעים שהוא עשה, הופכים לו לזכויות. עד כדי כך אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה חוזר בתשובה באמת, מרוב שאתה באמת אוהב אותי, מרוב שאתה באמת נלחם עליי, מרוב שבאמת אכפת לך ממני, מרוב שבאמת כואב לך עליי, עד כדי כך שאתה כזה חוזר בתשובה, לא רק שומר שבת, לא רק שומר על המקווה, לא רק עושה שחרית, מנחה, מעריב, לא. אתה אוהב את השם באמת? אתה רוצה אותי? אתה בגדר מבקש השם. וזה לצערי מניינים בודדים, אולי אני טועה, שאתה יכול למצוא בקרב חוזרים בתשובה. ועליהם נאמר, לא נאמר על חוזרים בתשובה יותר מצדיקים, במקום שבעלי תשובה עומדים. צדיקים גמורים, לא עומדים שם. אתם יודעים, אמור להיות בהמשך השיעור שלי, אבל יש, ואז ישיר משה ובני ישראל. ככה כתוב, נכון? משה שר ובני ישראל שרים איתו במקהלה אחת. ואז כתוב בספר במדבר, כמדומני, כתוב שמי שר שם? בני ישראל. לא מוזכר משה רבנו. למה לא מוזכר משה רבנו? למה לא מוזכר משה רבנו? מה, שכחו לקרוא לו? הוא איחר לבוא? מה, לא הזכירו להם שעון מעורר להגיע? מה, הוא איחר בזמן להגיע למקהלה של השירה של בני ישראל? מה קרה שמשה מוזכר פעם אחת עם בני ישראל, ובפעם הבאה משה לא מוזכר עם בני ישראל? בני ישראל שרים בלי משה. הרי שירה זה מתוך שמחה. שירה זה מתוך תשובה. עולם הנגינה גבוה, עולם התשובה גבוה, מהרבה עולמות קיימים. אז באמת אומר את זה, הקודש קודשים, האמרי אמת. הוא אומר דבר שקשה להגיד אותו. הוא אומר, משה רבנו שהיה שר עם בני ישראל, הוא היה בדרגה של תשובה, היה בדרגה של אלוקות. הוא היה צדיק. ואז בני ישראל, מה עשו? חטאו. המשיכו לחטוא וחטאו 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 וחטאו, ועשו חטאים חטאים. ואז מה עושים בני ישראל? שרים להשם יתברך, עושים תשובה. אומר האמרי אמת, דע לך, שבני ישראל חזרו בתשובה, אחרי כל החטאים שעשו בלי משה רבנו, הם היו בגדר ששרים לבד להשם גבוהים מדרגת משה רבנו. למה? במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. אומר שתבין, אדם שנפל נפילות ונפל נפילות ונפל נפילות והתרסק, אם הוא רק אומר, אבא, אני רוצה אותך? אבא, נשאר לך? אבא, אני לא שוכח שבסופו של דבר אני עומד לפגוש אותך? אבא, אני רק שלך? אני מבקש אותך? אומר הקדוש ברוך הוא, אל הגבוהים ממשה. משה צדיק. אין ירא, מה זה זה? משה רבנו, זה צדיק. אבל אלה שנפלו וחטאו והתרסקו, אלה עכשיו בדרגה גבוהה של בעלי תשובה. אין אף אחד שעומד במדרגה שלהם. כמה אני יושב עם בחורים שאומרים לי, אלה אומרים לי, אני מרוסק, אני איזה עבירות עשיתי, אלוהים לא יסלח לי. השם לא יסלח לי. האלוקים שונא אותי. אומר, לא צדיק, זה יצר הרע דוחף לך לראש את זה, כדי שתיפול מהמדרגה ולא תקום מהנפילה. אתם יודעים כמה אנשים בדור הזה רוצים לחזור בתשובה? אורי חיים שלי, מתים לחזור בתשובה. אומר לך, הרב, יש לי כיסופים להשם. אני אומר לו, הלוואי, למה כסף נקרא כסף, אומרת הגמרא? מביאים גדולי המקובלים, למה כסף נקרא כסף? כסף זה אותיות עולות. שים לב, חף, סמך, פי. זה אותיות שעולות. למה? אדם, למה כל כך אוהב כסף? כי הוא רוצה עוד, לעלות, לעלות. למה זה כסף? כי זה כיסופים. אומר הקדוש ברוך הוא, מלשון כיסופים אתה, אתה רוצה את הכסף. יש כיסופים לממון. והיום אתה רואה גם אנשים, בעלי תשובה, שיש להם כיסופים לקדוש ברוך הוא.
אליה, הוא רואה דברים שעושים לקדוש ברוך הוא, מזדעזע. הוא בוכה. הוא אומר, איך אפשר ככה לעשות להשם יתברך? כואב לו, הוא נלחם. הוא לא שותק. למה? הוא מבקש השם. הוא בגדר, אני לא מוותר על הקדוש ברוך הוא. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. ונכון, אני ציירתי אותו לפני שתי דקות. ציירתי אותו. עשיתי לו צער, חשבתי מחשבות רעות, נגעתי נגיעות אסורות, נפלתי לו עומקים, עשיתי צרות, עשיתי בעיות, ביישתי, הפרעתי את שם, שם השם. אבל אני עדיין מבקש את השם. אני עדיין זועק אבא. ופה אומרים רבותינו, אם אדם יתיימר להיות חוזר בתשובה באמת, והוא נמצא, בא מבית חרדי, בא מבית חילוני, מכל מקום שיגיע, אומר המבקש את הקדוש ברוך הוא, מי הוא היהודי האמיתי שהשם אוהב, שרוצה להטיב ולקדש את השם יתברך, ולהטיב עם דרכיו ולהתקרב להשם באמת. אבא, אני רוצה להיות שלך. אני לא עושה את זה בשבילי, אני עושה את זה לשמח אותך. אני עושה את זה כדי שבשמיים תהנה ממני. אני עושה את זה כדי שביום שאני אפטר מכאן, אתה תגיד לכולם, זוזו, זה שלי. זה היה איתי, זה נפל, זה התרסק, אבל זה ביקש אותי. תבינו. אני בשיעור הזה רק רוצה לדבר על דבר אחד. תבקשו את הקדוש ברוך הוא. אל תוותרו עליו גם אם התרסקתם, גם אם נפלתם. אנשים חוזרים בתשובה היום, אתה יודע, יש כזה אומר, אני חוזר בתשובה וזה כזה, אתה יודע, אבל הוא כולו רקוב בפנים, כולו רקוב, רקוב. מה זה ריקבון של גופה מתה לא רקוב כמוהו, והוא חי מהלך. יש אנשים אומרים, אני חוזר בתשובה, שמע, החבר גם חזר, והוא לקחת, לחץ. ויש חוזרים בתשובה, אתה יודע, נפלו כספית, הבינו שהתשובה אולי ככה תציל אותם, תעזור להם. כל אחד והסיבה שלו שחוזר בתשובה. ויש כאלה שלא, כן, יש כאלה חזרו בתשובה, כי סיפרו להם מה יש בגיהנום, איזה מדורים ואיזה מסרפות ואיזה כל מיני שמה טמפרטורה כזו, וכאילו היו שם בגיהנום וחזרו, מספרים כאלה זה. ויש כאלה שחוזרים, רוצים גן עדן, כאילו הם חושבים זה כמה עצים, ופירות של פטל ואננס וגויאב, עוד לא משנה, כל אחד. והחוזר בתשובה שלו, כבר התחלנו בפתיח על שלושה בעלי סוגי חוזרי בתשובה, אבל רבותיי, אני לא חס שלא מזלזל בחוזר בתשובה, כן? גם אני חוזר בתשובה, וגם לי יש את המקומות שמהם אני חזרתי. גם מזה, גם מזה, גם מזה. הרי אנחנו יודעים שהגמרא בפסחים נון אומרת, אמר רב יהודה, אמר רב, מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. אבל מה זה לשמה? למה כתוב לשמה? רבנו, למה כתוב לשמה? למה שלא, שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה? ובאמת, ככה כותב ספר הזוהר. שמה זה שם השם. שהמטרה של כולנו זה לחבר את שמות השם. להקים שכינתה מאפרה. להקים את הקדוש ברוך הוא מהמקום שאנחנו הפלנו אותו. כשאדם עובר עבירה, אומר הזוהר הקדוש, הוא מפריד את אותיות הקדוש ברוך הוא. הוא עושה עבירה, הוא מפריד קדוש, את האותיות של השם. למה זה נקרא באמת תשובה ועבירה? יש שתי צדדים לכל דבר, לכל מטבע, לגוף. יש פנים, יש אחור, יש בטן, יש גב, יש ימין, שמאל, יש קדימה, אחורה, ימין ושמאל. שים לב עכשיו. תשובה, מה זה תשובה? תשוב. אתה שב למלך. אתה שב לדרך השם. תשובה זה אני שב למקום שממנו באתי. אני באתי מטהרה, אני באתי עם נשמה, עכשיו אני חוזר. מה זה עבירה? עבר מהשם. הוא עבר לצד השני לחתור ולעשות עבירות. עבר ממני. זה הבדל בין עבירה לתשובה. שימו לב מה כותב רבנו, על הגמרא בפסחים, אומר השאיפה המושלמת של האדם צריכה להיות קרבת השם, שמתוך קרבת השם לשמח את השם באמת. ואיך ישמח את השם? יתקן בכבוד השם ובצער השכינה. איך? לשם ייחוד קודשה.
אתה יושב עכשיו ללמוד משהו, אבא, לשם יחוד קודשי ויחוד שכינתי, אבא, אני עכשיו לומד את התורה הזאת, לא כדי לקבל שכר. אני לומד תורה לא כדי שאבא שלי ככה יסתכל, להגיד איזה לטוב, ילטף אותי, יעשה לי ככה כזה. חמוד, אני שמח, אני עכשיו לומד תורה לשם יחוד קודשי ויחוד. אני לומד עכשיו אבא רק בשבילך, זה בני ובנך, זה מתנה שלי לך, שיהיה לך נחת ממני. זה לשמה. שבכל מצווה ומצווה, מקדש אותה, ומפאר אותה, ומפאר בזה את שם השם יתברך. למה? רוצה לקשר ולחבר את האותיות שהוא הפריד בעבירות שלו. אבא, אני עשיתי עבירות, הפרעתי את השם שלך, אני פגעתי בך. איך הייתי מסוגלת? איך הייתי יכולה? נכון, החלפתי את הצורה שלי, החלפתי את המראה שלי. אני עובד על המידות שלי, אבל אבא, אני עכשיו רוצה את כל מה שאני עושה לעשות למענך. אני רוצה שהשם שלך, האותיות שלך יתחברו. אני רוצה להקים את השכינה מאפר. אני רוצה להחיות אותך לאחר שביישתי אותך. אומר המערש הקדוש, וזה תשובה מאהבה. זה תשובה שמסוגלת להפוך סדון, להפוך את כל העבירות שלך. איך עכשיו היה בנק? שאתה חייב שם $200,000, ואתה נכנס ואומר לו, שמע, אני, יש לי אהבת השם. מה זה אתה עם כיפה? אומר, אני קיבלתי עצמי אהבת השם. מה זה זקן הזה? אומר לך, התאהבתי באלוהים. אומר, במי התאהבת? אומר לו, בקדוש ברוך הוא. אני מאוהב בו. זהר דבר עליו, אומר לך. זהר, אני, זהר עד השם, אומר לך. אומר לך, מה קרה לך? אתה השתגעת לך? מי השתגע? דבר על הכל, אל דבר על השם, זהר! טוב, בסדר, אני אזהר. אתה יוצא משם, אתה בא לפקידה, אתה אומר לה, אהלן, שלום, מה שלומך? בסדר. תוציא לי 200 שקל. מוציאה לך 200 שקל. אתה רואה יתרה, מה כתוב לך? ביתרה כתוב לך, 199,000 דולר, 950 יתרה. לזכותך. היית מינוס 200. הייתה בפלוס 199,950. למה? אתה חזרת לקדוש ברוך הוא מתוך אהבה. יש לך אהבת השם. אתה לא רואה מישהו עובר עבירה ואתה צוחק. אתה לא רואה מישהו עושה עבירה ואתה נהנה. אתה לא נזכר בעבירות שלך ואתה מחייך. אנחנו נדבר על זה בשיעורים הבאים. כל נושא בתשובה נביא אותו בהרחבה. אבל רק לפתיח של השיעור הראשון שפה... נבין, רבותיי, כל אחד ואחד שיושב כאן, בין הוא נראה שחור לבן, בין הוא צבעוני, בין הוא חרדי, בין הוא חילוני, לכולנו יש מתנה אחת, שאם אחרי השיעור הזה לא ניקח אותה, אנחנו הפריירים, אנחנו הלוזרים הכי גדולים בחיים. רבותיי, פשוט, המרש לקיש, יום הפי וו עמוד ב' גדולה התשובה שסדונות נעשות לו כזכויות. שום דבר שתעשה לא יהפוך לך את העבירות שלך למצוות. זאת אומרת, יש דבר אחד, אם השפילו אותך, הלבינו אותך, אם שתקת, עמת אדום בהלבנה, אומר הקדוש ברוך הוא, כל המעביר על מידותיו, מכסים לו, מנקים לו, מורידים לו את כל פשעיו, אבל אין לו זכויות, הוא על אפס. אפילו רשע גמור, משפילים אותו, הוא שותק, לך תבקש ממנו ברכה עד שהוא עושה עבירה בעוד 5 דקות. אבל מתי לוקחים לך את העבירות והופכים לך אותה לזכויות? רק בתנאי שאתה חוזר לקדוש ברוך הוא מתוך אהבה ולבקש השם. אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני אוהב אותך. אבא, אני נלחם עליך. אבא, אני מבקש אותך. אבא, אל תעזוב אותי. הזוהר הקדוש כותב, תשובה ללא אינטרס. זה נקרא תורה לשמה. ולמה זה נקרא לשמה? למה לא לשמו? למה לשמה? כי זה לשם ה. זה לשם הקדוש ברוך הוא. רבותיי,
הרבה אנשים מנסים לחזור בתשובה. המון אנשים. זכיתי להכיר לא מעט כאלה שמנסים לחזור בתשובה. נלחמים, רוצים. ולא תמיד הולך להם, אליה. הם ממש רוצים. באמת הם רוצים, הם בוכים בטלפון. יש לי אהבה על השם, אני רוצה את השם. לא מצליח, קשה לי, קשה לי. רבותיי, אני מכיר בן אדם שמוציא שירים על הקדוש ברוך הוא ואוהב אותו, אבל הוא חוטא יום-יום. אני מכיר אנשים עם סטיקרים, אני אוהב אותך אבא. אבל הוא חוטא יום-יום. אתם יודעים, אומר הרב בידרמן, הוא אומר, כתוב גדולים מעשי השם. דרושים לכל חפציהם. הוא אומר, גדולים מעשי השם, גדול, מי גדול, מה, אני לא יודע, גדולים מעשי השם, לא מבין. אבל, אומר, דרושים לכל חפציהם, אומר, זה אני מבין. אתה יכול לחזור בתשובה, אתה לא יכול לחזור בתשובה, קשה לך, גדול עליך. אומר הרב וידרמן, לא יודע. דבר אחד השם כן רוצה לדעת. דרושים, תדרוש את השם. אתה תרצה את השם. תבקש את השם. להיות בחינת, אומר רבי נחמן ברסלב, להיות בחינת מבקש השם. אני לא מסתכל, הצלחת, לא הצלחת. ביקשת אותי? אומר, ככה כתוב בבא בתרא, אומרת הגמרא, יש בחירה לאדם. מלאך המוות הוא יצר הרע, הוא השטן, ככה כתוב בבא בתרא. ככה כתוב, בבא בתרא כותב במפורש. מי זה השטן? הוא יצר רע, יצר רע. הוא זה שבא לבלבל אותך. אתה מבולבל? קשה לך? אתה נופל? על זה לא דיברנו בשיעור הזה. עכשיו בשיעור הזה מדברים, תבקש, תרצה את השם. תבקש את הקדוש ברוך הוא. תגיד, אבא, אני רוצה אותך. אני נופל, קשה לי, אבל אני לא מוותר עליך. אומר האדמו"ר מפרשיסחה, אומר, ככה כותב רבי שמחה בונים, והוא כותב, אחרי 120 שנה, יעלה האדם למעלה לקדוש ברוך הוא, וישאל אותו הקדוש ברוך הוא שאלות. ומהשאלות המרכזיות יגיד לו, למה דיברת לשון הרע? למה פגמת בעיניים? למה חטאת בברית? למה שפכת זרע על בטלה? למה לכלכת אחרים? למה לא היו פניך לשלום? למה השפלת? למה ולמה ולמה עשית את זה? ככה אומר האדמו"ר בשיר, ככה הוא כותב. אישת אלה מעלה, אישת, למה לא היית צנועה? מה זה נתן לך? למה לא שמרת על הפה? למה שמעת דברים אסורים? למה הלכת למקום? למה התמסתלת? למה עשית את זה? וככה כותב האדמו"ר הקדוש מפרשיסחה אומר, ולאדם תהיה תשובה בשמיים. והוא יגיד לו, מה אבא, אתה יודע, בורא עולם, שמע, זה לא היה כאן, ניסיתי לעצור, לא הצלחתי. אני הייתי ביצר, והוא תקף אותי, ולא הצלחתי. מה אני אעשה? מה? אמר לי חבר, בוא לים. רציתי להגיד לו לא, אבל לא רציתי להיות, לא רציתי להיות טמבל, כאילו כולם הולכים ואני לא. אבל למה שמעת על העיניים? מה אני? קשה, אתה יודע, אשתי בבית, כפרה עליה סמסונג 4 דלתות. אחרי 12 לידות. אתה יודע, אני מעבר חצה, פתאום עוברת לידי, מישהי, יש את הבח שמולד. מה אני, ניסיתי, לא הצלחתי, אבא, מה אני אעשה? ולמה לא התלבש צנוע? אני רציתי לדבש צנוע, אבל אתה יודע, שמתי את זה, אמרתי, מה יגידו עליי חם, יצחקו עליי, יגידו לי, מה, גם את השתגעת, מה, טהרן, מה את זה, מה את זה. אני, קשה היה לי, אבא. אומר האדמו"ר, יגיד לו הקדוש ברוך הוא, טוב, אני מבין אותך. אני מבין את הקושי שלך, אני מבין את היצר שלך, אני בראתי את היצר שלך. אבל למה לא חזרת בתשובה? למה לא הצטערת? למה לא ביקשת אותי? למה לא התחננת לעזרה?
למה לא אמרת לי, אבא, תציל אותי מהיצר? אבא, גם אם נפלתי בו, אבא, אני מצטער. איך עשיתי את זה לך? איך ציירתי אותך? אומר האדמו"ר, רבי שמחה בונם אומר, ולזה אין תשובה, לזה אין תירוצים לאדם. למה לא הצטערת? נכון, לפני דקה נפלת, למה לא ביקשת סליחה? אבא אוהב את הילד שלו. אפילו נותן לו כמה סתירות, רק כי אני אגיד לו, אבא, סליחה, אני יותר לא אעשה את זה. הוא ימחה לו. אבא יודע, לפעמים הילד הזה יש לו עשר, עוד חמש דקות יחזור לעשות את זה, אבל הוא ימחה לו. הלב של אבא אוהב את הבן, מאמין בו. נותן לו עוד צ'אנסה. למה לא ביקשת סליחה? למה עמדת עיקש ככה? למה? נכון, אני יודע שקשה לך. מה נגיד אנחנו? באנו בדור קשה, אבא, באנו בדור קשה. אני מבין, אני יודע, את הדור הזה אני יצרתי. לא, אבא, אתה יודע, אני... אתה יודע, אבא, אתה השם יתברך, אתה יודע, אני... אתה יודע, אתה צריך להבין אותי, אני מבין אותך. אבא, אתה יודע, זה לא פשוט, זה לא הדור של אוהלים וזה. אני, אתה יודע, אבא, זה לא כולם הולכות מכוסות, אבא, זה, אתה יודע, זה חופי, זה היום הרחוב נהיה חוף ים, אבא, כפרה עליך. מבין אותך, כפרה, מבין אותך. אבא, אתה רואה, אתה מבין אותי, כן, מבין אותך. אתה מבין, אבא, אתה... זה אתה, זה לא אני, אומר לך, נכון, זה אני, זה לא אתה, אבל אתה, למה לא חזרת בתשובה? למה לא ביקשת אותי? נכון, אני הבאתי לעולם הזה הרבה סמים, ואתה טוען שזה הכל ממני, אתה באמונה גדול, אתה רבנו בחיה, עלית לפה רבנו בחיה מהלך, השתבח שמו, בן פקודה. אתה הכל אני, הכל אצלך, כל מה שקורה בעולם, מעט השתבח שמו לעד, אבל למה תשובה לא עשית? נכון, נפלת, אבל למה לא עשית תשובה? נכון, חטאת, אני לא אומר לך, אני לא בסדר, על החטא נסתדר, אבל אתה יודע מה יותר גרוע? למה לא עשית תשובה? עמדת ביצר האישה, אחי, לא יודע מה, גם רבי עקיבא. רדף אחרי אישה, וגם רבי מאיר תלה את עצמו לעבור את הנהר. אומר לו, אתה רואה אבא? אז מי אני? אלה בני אלפיים שנה, היצר גבר עליהם, מי אני? אומר לו, זה בדיוק העניין, מי אתה? אתה שונה מהם, למה אבא? שמה יותר קל. לא, זה לא קשור יותר קל. הם עשו תשובה. הם אמרו, אבא, מכילה. אבא, אני מתוודא, היצר גבר עליי. אני מתחרט שהרמתי את העיניים וזלזלתי בבעלי תשובה, זלזלתי בעוברי עבירה. אבא, מבקש סליחה. למה לא ביקשת? אומר האדמו"ר, מובן לי שנפלת. הטענה שלי זה לא נפילה שלך. הטענה שלי זה למה לא חזרת בתשובה על הנפילה שלך. למה דקה אחרי שראית משהו אסור? בסדר, ראית. טוב, ראית. למה דקה אחרי זה עם עצמך, הפינה, אבא, אני יודע שראיתי יצר גדול עליי. גדול. אבא, אני בגדר משוגע. אני משתגע. אני לא יודע מה אני עושה. אבא, אני חולה, אני מכור. אבא, אני מבקש לך דבר אחד, קודם כל, אבא, אני מתוודא שאני משוגע, אני לא בסדר. ואני מתחרט על מה שראיתי. אבא, אני אומר לך, אני גם מקבל על עצמי, אבא, אני מקבל על עצמי. לא לעשות את זה יותר, אבא. אני לא אעשה את זה יותר, אבא. אני גם מלמד אחרים תשובה את המשקל שלא יעשו, אבא. אבל אבא, אני מבקש לך, תמחה לי. אני מצטער שראיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מבין? אתה מצטער. אתה חוזר בתשובה שלי, אתה. אתה חוזר בתשובה. למה לא עושים תשובה? למה אנחנו לא עושים תשובה, אליה? יש לך הסבר? הרי אנחנו בדור נפלה. אנחנו בדור של נפילה, זה נפילות, התרסקויות, אנחנו כמו סוכה. אנחנו כל שנה שוברים אותה, בונים אותה, שוברים אותה. בית ששוברים אפשר לבנות, אתה צריך לפנות את הפסולת, להביא חומר חדש. סוכה, אותה סוכה בונים, שוברים. סוכת דוד הנופלת, זה אנחנו. למה לא עושים תשובה? ועל זה עונה האדמו"ר. כי אנחנו לא מאמינים ולא מבינים מה יש בכוח התשובה שנתן לנו מתנת האלוקים. אנחנו פשוט לא מבינים. אנחנו לא מאמינים בכוח הזה. אנחנו בני תורה, חוזרים בתשובה, ובואו אני אגיד לכם משהו, רובנו לא מאמינים בכוח של התשובה. אנחנו חושבים כאן חוזרים בתשובה.
ואנחנו לא מאמינים בכוח התשובה. לא מאמינים במתנת התשובה. לא מאמינים שיש מתנה כזאת שנקראת תשובה. תשוב אליי. לא צריך לסבך את זה. לא צריך לסבך את זה, אליה. מספחים את עניין התשובה, תיקונים, חדה. לא צריך לסבך את זה, פשוט. אבא, אביתי, חטאתי, פשעתי. אני באמת מצטער על זה. יש לי צער שעשיתי את זה, אבא. אני ממש מצטער על זה. אני לא אחזור על זה, אבא. אני מצטער. אנחנו נרחיב את הנושא הזה. אנחנו נרחיב את הנושא הזה, אנחנו נרחיב את זה, אנחנו, איך אומרים אצלנו? יבוש, יבוש, צעד, צעד בדבר הזה. עד שנלמד כולנו איך עושים תשובה, דרגות בתשובה, הערך התשובה, מה זו תשובה, כוח התשובה. אל תעשו את זה מסובך. אל תיתנו לצער לסבך אותנו. וידוי, חרטה, זבת החטא, קבלה לעתיד, תשובת המשקל. אתה מסודר. אתה לא מאמין בזה. אתה בטוח שאני צריך לשלם איזה תיקון. צריך לשלם עוד תיקון. ולעשות עוד... לא! תעמוד בפינה דקה. אבא, סליחה! תראה ילד, יכול לצייר את אבא שלו שבועיים. הוא רק מגיע לומר לו, אבא, אני מבקש סליחה, אני... סליחה. יש לי אבא, הבת שלו סיפחה אותו. מעצרים, בית סוהר, שם רע, הרחיק אותו מאבא. איך שהיא אמרה לו את המילה, אבא, סליחה, אני אוהבת אותך. תחיל לבכות כמו תינוק, נשק לה את הראש. תראה מילת קסם, סליחה, אבל תתכוון לזה. אנחנו נדבר גם על, האומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין בדור מספיקים לעשות תשובה, גם על זה נדבר. גם על זה נדבר. אנחנו נדבר על כל מה שקשור לתשובה. שלכל חילוני, רחוק, קרוב, חרדי, יהיה מושג מה זו תשובה. זו מתנה, אסור פספס אותה. אני נופל, אני כל הזמן נופל, נופל וקם. אני עושה וזה וזה. נו, אז מה? אולי אחרים יצחקו עליך. אולי אחרים לא יעריכו אותך. אני בורא עולם, טורף עליך. תחזור. החתם סופר כותב בתורת משה. הוא היה קודש קודשים. הוא שהיה עולה מהמקווה. ראיתם פעם שמש, אתה מסתכל עליה, אתה מסתנבר? היו מסתנברים, עושים ככה, אי אפשר לראות אותו, אי אפשר. קודש קודשים. והוא כותב, מי שלא מאמין בכוח התשובה, כוח התשובה לא תכפר לו. כי התשובה מכפרת על הכל, כי אין דבר עומד לפני התשובה. אתה לא מאמין בזה? זה לא יעזור לך. אתה לא מאמין שזה. אתה לא מאמין שזה את החטא הכי גדול? תחזור בתשובה אבא, סליחה. אתה נהיה הכי נקי? אתה לא מאמין בזה. אז זה לא יעזור לך. אתה חושב שאתה חייב לבשר ודם? אתה חייב לבורא עולם. מה אתה חייב לו? מה אתה? תשובה. אבא, אני מצטער. אתם מבינים? זה מפחיד. זה מפחיד. מפחיד שיש לנו מתנה בידיים, אנחנו לא מנצלים אותה. יש לנו מתנה בידיים, אנחנו זורקים אותה. יש לנו מתנה היום בידיים, אנחנו זורקים אותה לפח. זה כמו עכשיו לקבל את התיקון הכי גדול בעולם לכל פגם. אומרים לך, אתה חייב עכשיו 30 מיליון, סוגר לך את החוב. סוגר לך... מה תעשה בשביל זה, אליה? אתה תרוץ, מחכים. אדם חייב 30 מיליון, מוכן לרוץ מכאן עד אוסטרליה ולחזור. תן לו רק מים בדרך. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, בוא, אני אתן לך פתרון לכל העבירות שלך. בוא תבקש, סליחה. אבא, אני רוצה לשוב. אבא, אני רוצה... תשובה, לשוב אליך. אין לך סיכוי. אתה שיקרת לי 100 פעם. יצר הרע, זה לא אני. אל תהיה אלישע בן אבויה. אל תהיה אלישע. אל תשמע שונה ממה שהשמעתי לך.
לא, אבל בת קול יצא. שום בת קול יצא. אני אמרתי, שובו בנים שובבים. אה? אמר רבי אלעזר, איך כותב את המשנה? שוב יום אחד לפני מיתתך. אפילו יום לפני שאתה מת, תשוב אליי, אני רוצה אותך. רק תגיד לי, אבא, אני מצטער על כל מה שעשיתי. תעמוד, תתוודא, תתחרט. קבע על עצמך, אבא, אני יותר לא טועה מולך. וגם אם נפלת, קום. גמרא ביומא. אומרת הגמרא, חטא וטט, אומרת הגמרא, אה אומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, הם מספיקים בידו לעשות תשובה. מה זה בידו הם מספיקים? בידו הם מספיקים. בידיים שלו לא מספיקים. אבל אם תבקש את הקדוש ברוך הוא, ייתנו לך תשובה. אל תתייאש. אל תתייאש. תתאמץ. איך אומר הבעל התניא? אם יתאמץ מאוד מאוד ויאמין בכוח התשובה, יסייע לו הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד, יחתור חתירה ויביא אותה בתשובה. למה? התאמצת? למרות שאמרתי לך שאתה כבר אין לך סיכוי. אומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, ובכל זאת רצית אותי. וואלה, אני כמו העזתים, למדו מזה. אי אפשר לבוא מלמעלה, נבוא מלמטה, אני אחתור, אני אשלוף אותך. אתה שלי? מה, אני לפעמים יוצא מ... אין לי סיכוי, אלי, אין לי סיכוי, אין, זה נגמור. נגמור, אני אחותי הכי גדול, אני מנשה מלך יהודה קטן לי, נגמור, נגמור, רבינו, נגמור, נגמור. אומר, אחתם סופר, אומר, יצר הרע משחק בך בכוונה, לאמור לך את מה שהשם לא אמר לך, השם לא אומר לך, זה יצר לא אומר לך. אומר לך, יצר, אתה נופל, קם, נופל, קם, ישקרן, יא נוכל, כמה אתה משקר, אתמול בלילה שמעת שיעור של רונן שאולוב? אתמול בלילה הלכת הביתה, אמרת, אבא, זהו, זהו, אבא, אני חדש, אני טהור, אני נקי, המקווה, אבא, זהו, אני אש, אש, הולך ליער פה, אש, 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 אומר לך, יצר, טמבל, לא עובר שעה, קיבלת וואטסאפ מהאי, עם הטימקס, טוב, שקרן, אומר לך, שקרן, איזה ש... אתה לא מן הקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אותך, יא סמרטוט. הוא לא רוצה אותך, יא שקרן, יא נעל בית. אתה לא מבין, אתה קליפה. אתה קליפוטס, אתה לא... חלאס, הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו הייתי אצלו. הוא צוחק עליך, אומר, זה לא ילד. זה גדה, זה דפקט. הוא אומר, אך תם סופר ואתה תעמוד, תגיד. לא... הקדוש ברוך הוא רוצה אותי. שובו בנים שובבים, אני ארפא אתכם. יצרה, אתה רוצה, אה? אתה רוצה שאני ארפא את עצמי בנשוב. הקדוש ברוך הוא שאני רוצה, הקדוש ברוך הוא שאני אשוב, הוא ירפא אותי. אל תאמין. חסים לך מחשבות, לא, אתה כלום, אתה רגנוב, זה. כלום, אתה זה, זה, אתה גמור, אתה גמור. זה לא, זה יצרה. דווקא בגלל שאתה כזה גדול והתשובה לך כזו גדולה, הקדוש ברוך הוא רוצה שתבוא אליו. זה היה החלק הראשון מתוך כמה חלקים הבאים בעניין התשובה. אני רוצה לסכם ככה את השיעור. דיברנו על סוגי חוזרי בתשובה. דיברנו על סוגים שונים של החוזרים בתשובה. יש כמה סוגים שבחוץ לא יטעו ולא יטעו מאיתנו. יש את החוזרים החיצוניים, יש את החוזרים הפנימיים, ויש את החוזרים באמת. אנחנו היום פה לא מדברים על החזרה בתשובה של החיצוני, זה מדברים על שיעור אחר. מצוות הנידה, מצוות השבת, והמצוות שהן החיצוניות של האדם. אנחנו לא מעט מדברים על מוסר, על מצוות המידות הטובות, ערך המידות, שזה הפנימיות החשובה יותר מהכל. ויש גם לא מעט שיעורים אלה שעשינו של אהבת השם וללחם על הקודש, ולהיות בבקש השם ולא להתייאש. אבל היום אנחנו למדנו נושא שהוא רק פרק א' מתוך פרקים הבאים. להיות מבקש השם תמיד. לדעת את כוח התשובה. לדעת שכוח התשובה זו מתנה. זה לחסות את כל החובות שאספנו בכל החיים שלנו, אפילו בכוונה. אנחנו עם נבחר.
אנחנו עמו של הקדוש ברוך הוא, שמאיתנו מבקש הרבה דברים ולא מעט, כמו אבא שמבקש מבניו. אבל אם יש דבר אחד שהשם רוצה יותר מהכל, זה הרוצה בתשובה. אנחנו נביא בהמשך גם רבנו בחיה את שער התשובה. אנחנו נביא רבנו יונה מספר שערי תשובה. אנחנו נביא רמב"ם מלכות תשובה. אנחנו נביא הרבה עד שלנו השגה, מושגים, הבנות לחיים רגע לפני 10 ימי תשובה, ובכלל יום יום בחיי האדם היהודי עד יום מותו, איך חוזרים בתשובה, מי ראוי לחזור בתשובה. רק רוצה להגיד לכם, כולנו ראויים. ואם יש תשובה שהיא גדולה מכל התשובה בחיים, זה לחזור בתשובה מתוך אהבה. אהבה זו מילה גדולה, אבל היא מילה פשוטה להבנה. אהבה משמעותה להיות מבקש השם. אבא, אני מבקש אותך בחזרה. אבא, אני מבקש שתחזיר אותי. אבא, אני מבקש שתסלח לי. אבא, אני מבקש שתקבל אותי. מקבל הקדוש ברוך הוא פני שווים. פניהם של מי? של כל מי שמבקש לשוב אליו. כן, אבל נפלתי 200,000 פעם. נכון. אני עדיין רוצה אותך. למה, אבא? אתה הבן שלי. אבל אבא, אני רקוב. המעשים שלך רקובים. התשובה שלך, תרפא אותם. אבא, כן, כן. אבל אמרו לי, אבל אני... אני רוצה אותך. אתה רוצה אותי איך? תבקש אותי. צא, תתבודד, תצעק, אבא, אני רוצה אותך. נמאס לי ליפול. אבא, אתה יצרת את היצר שלי. אתה בראת את היצר שלי. אתה הרמת עליי קשיים. כן, לך. לך, תהיה אז. איך אומר רבנו, איך אומר רבי נחמן? תהיה אז מול השם, בקדושה. אבא משחק עם אמא שלו כדורגל. מה, לא ברור הוא מנצח, אבא. אבל האבא, מה קורה? שהוא רואה שילד מנסה להכניס לו גול? מנסה לשחק איתו כאילו הטיות, כאילו עושה לו ככה? מה עושה? אבא, פותח רגליים, ככה, כנס. תעיז מולי! נכון, נפלת, אתה קטן. אני גדול! אבל תראה לי שאתה רוצה, אני אתן לך להכניס גול. אל תרפה את עצמך מהתשובה. אני רוצה את התשובה שלך. הפתיח עשינו אותו פה כאן. לבקשת אליה. ואני שמח שעשינו אותו כאן. אלה שיושבים בבית בבידוד ורואים את זה בשידור חי, אלה שיושבים בבית בלי קשר ורואים את השידור, או כאלה ברכב, אלה שכאן איתנו. השיעור הזה הוא בשביל כולנו. בשבילנו כאיש אחד בלב אחד, שבט אחים גם יחד. כי כולנו בסוף יש לנו כיסופים להשם. כולנו בסוף שומעים שירים של חילונים ששרים את השם. כולנו רוצים את קרבת השם. אנחנו נלמד איך מבקשים את השם, ונתחיל קודם כל מלבקש את השם. ואחרי זה ללמוד מי ראוי, כמה, איך, למה וכו'. אני מודה לכם שזכיתי את השיעור הזה להעביר כאן אצלכם, ושנמשיך אותו הלאה, ושלכולנו תהיה זכות בתשובה שלמה, שנצא מכאן טהורים ונקיים, שנצא מכאן בנים להשם אלוקינו שבשמיים, בנים אתם להשם אלוקיכם, שנצא מכאן קדושים וטהורים מעתה ועד עולם. אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, מי שרוצה להיות כמו אליה שלנו כאן, שארגן ואסף ודאג שיהיה פה שיעור תורה לכל הקדשות שכבר הקדשנו, שהם רצים עכשיו בשידור החי, אני רוצה להגיד לך תודה. תודה על העזרה שנתת לי ולארגון הזה להפיץ שיעור תורה ולעשות שיעור תורה. זו זכות שלא כל אחד מגיע אליה, זו זכות שלא כל אחד זוכה לה, זו זכות ענקית לעשות שיעור תורה שיהיה לדורות, לבנים, לנכדים. שיעור תורה שישאר לנצח בשביל מי שהקדשתם, והוא במיוחד, הוא מתנת אלוקים. אשריכם שממונכם וכספיכם, אשריכם שזמנכם הוא לאלוקיכם ותורתכם, ולא לדברים בטלים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה 050-632-2263. אני מודה למזמין הערב. מודה לחבר'ה שהיו איתי כאן, מעבר לגדר, מכוסים במסכות, שומרים על הכללים. אני מודה לכם שאנחנו, למרות שרוצים לעצור אותנו מלדבר דברי אלוקים, לסגור את המקום התפילה שלנו, אנחנו לא סוגרים,
אנחנו ממשיכים. תורה מפיצים, מגדילים תורה ומאדירים. בזכות אנשים כמוכם, שמזמינים שיעורים ותומכים בארגון הזה, שמטרתו היא קודש קודשים, להגדיל את שם השם ברבים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.